שלום, אנחנו עושים תחקיר לגבי יום כיפור. וואי, זה, מה זה פצצה? יום כיפור זה החג שאני הכי אוהבת כל השנה. באמת, קדימה, תשאל. תשאל, תשאל. על איזה חטאים את מחפרת השנה? יו. וואו. שלא נתחיל. אני מכפר על חטאים של עבירות שבין אדם לחברו לבין אדם למקום. היה לי חבר, הביא לי את הקריזה, שרפתי לו את המקום. אלו, אני יכולה לבדוק ולחזור אליך? לא יודעת, עשיתי משהו לא בסדר? יש לך שקל? מה את עושה ביום כיפור? ביום כיפור אנחנו מארגנים יום כיף לכל העובדים. נוכחות חובה. יום כיף? מה אם ועיניתם את נפשותיכם? כולם שונאים ימי כיף של העבודה. משהו עליהם פה. ממי אתה מבקש מחילה השנה? ממי שתיתן לי. הבנת? מחילה, מחילה.